מתאמן שאל אותי שאלה והחלטתי לעשות על זה סרטון. אהלן חברים, קוראים לי ילנה בורטניק, אני מאסטר ב-NLP, מייסדת המרכז להעצמה חברתית והבעלים של ערוץ יוטיוב שאתם עכשיו צופים בו עכשיו. מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה אנחנו הולכים לקחת מקרה אמיתי מתוך הקליניקה, מתוך אחד מהמתאמנים שלנו שנמצאים בתהליכי ליווי, ולענות לכם כדי לראות אם זה יכול לתת גם לכם ערך ואם גם אתם מתמודדים עם שאלות מהסוג הזה. אם יש לכם שאלות נוספות או דברים שהייתם רוצים שאני אענה עליהם בסרטוני יוטיוב, אתם יכולים להשאיר כאן למטה בתגובות את השאלה שלכם ואני אענה עליה בקטגוריית המקרים מהקליניקה או מקרים מהיוטיוב, ואני אשמח לענות ולעזור גם לכם. אז השאלה שהמתאמן שאל זה איך אני מפסיק לחפש בעיות? איך אני מפסיק לחשוב על דברים שמפריעים לי? איך אני מצליח אשכרה להתמודד ולהמשיך עם החלומות שלי? בעצם מדובר מבן אדם שסובל מחרדות ושהמוח שלו הוא כל הזמן מחפש בעיות, הוא כל הזמן מחפש מה לא בסדר. עכשיו, אתם יכולים לדמיין לעצמכם שבן אדם כזה, שהוא כל הזמן מחפש מה לא בסדר, אז יש אצלו איזושהי אמונת שורש מאוד מאוד חזקה. אמונת שורש זה איזושהי אמונה שאנחנו מאמינים בה, שהיא תוקעת אותנו, היא מגבילה אותנו, כן? זאת אמונה מגבילה, שהיא תוקעת והיא מגבילה, והיא לא מאפשרת לנו לחיות את החיים שאנחנו רוצים. אתם יכולים לנחש שאדם שמתמודד עם מחשבות תורדניות, בן אדם שלא מפסיק לחפש בעיות, ושוב, זה בן אדם שנמצא כבר בתהליך ליווי והעצמה איתנו, וזה בן אדם שכבר עבר כמה תהליכים, והוא עדיין אומר שהוא לא מצליח לבד להשתחרר מהחשיבה התורדנית. זאת אומרת, בפגישה ובטיפול הכל קורה בסדר, הכל מצליח, והוא חוזר הביתה והוא בלהבות, והכל עובד והכל מטורף, אבל אז עוד פעם נכנס המנגנון הזה של לחפש בעיות, ואם אנחנו פותרים בעיה אחת, אז אוטומטית המוח שלו הולך ומחפש בעיה אחרת. עכשיו, איך אנחנו מתמודדים עם דבר כזה? כמו שאמרתי, לאנשים שמתמודדים עם בעיות שהן חוזרות על עצמם, בדרך כלל יש איזושהי אמונת שורש ברמת זהות שאומרת זה לא מספיק, זה לא מספיק טוב. למה זה קורה? כי ברגע שאנחנו פותרים בעיה, אז המוח אומר זה לא מספיק, אז הוא מחפש בעיה אחרת. ואז אנחנו פותרים את הבעיה אחרת, והמוח אומר רגע, זה עדיין לא מספיק טוב, ואז המוח מוצא עוד ועוד בעיות. בעצם בן אדם שחי בתפיסת העולם שלא משנה מה יקרה, לא משנה איזה הצלחות אני אקבל בחיים, זה אף פעם לא יהיה לי מספיק טוב, אז זה בן אדם שהוא תמיד יחפש את המה לא בסדר. כי הוא חושב שאם הוא יחפש את המה לא בסדר, אז זה מה שיעזור לו להתכונן. ואגב, אני מכירה המון אנשים שהם חושבים שאם הם יחפשו את המה לא בסדר והמה לא עובד, אז זה אולי יעזור להם להתגבר על הבעיה או להתכונן עליה בצורה יותר טובה. אבל האמת שבתור מטפלת NLP אני יכולה להגיד שזה לא ממש עובד ככה. ובשביל להתגבר על אובססיה ולהתגבר על חרדות שמלוות אתכם, יש לנו בעצם שלושה שלבים שאנחנו יכולים לעשות כדי לעזור כבר עכשיו לעשות שיפור מאוד משמעותי בעניין החרדות והאובססיה. קודם כל, השלב הראשון זה להבין מה האובססיה, זאת אומרת, מהי החרדה. אנחנו חייבים להבין על מה אנחנו בלחץ. אנחנו בלחץ מעבודה, אנחנו בלחץ מזוגיות, אנחנו בלחץ ממשפחה, אנחנו בלחץ כי אנחנו לא עושים מספיק כסף, אנחנו בלחץ כי אנחנו לא מגשמים מספיק מטרות. מה הלחץ? מה לא עובד? מה לא מצליח? וברגע שאנחנו מבינים מה לא עובד, ברגע שאנחנו מבינים מה לא מצליח, אנחנו יכולים לעבור לשלב 2. ששלב 2 זה בעצם הזיהוי. אז אחרי שאני הבנתי מה הבעיה, בשלב השני אני בעצם רוצה לזהות את הבעיה כשהיא קורית ברגע האמת. ואצל רוב האנשים החרדות מגיעות בזמן קבוע, בשעה קבועה, בפעילות קבועה שאותו הבן אדם עושה. לדוגמה, זה יכול לבוא איכשהו מתעורר בבוקר, מהמיטה. זה יכול לבוא לפני השינה. זה יכול לבוא מיד כשהוא בדרך לעבודה, או מיד כשהוא יוצא מהבית, או שהוא נכנס לאוטו. בעצם לאובססיה או למחשבה יש תמיד איזשהו דפוס מאוד מאוד דומה. אנחנו רוצים לזהות את הדפוס, ואז אנחנו מגיעים לשלב השלישי. אז אחרי שאנחנו מבינים מה האובססיה, אנחנו הצלחנו לגלות, לזהות, להבין בדיוק מתי זה קורה. השלב השלישי, שזה השלב הכי חשוב, שאנחנו גם נטפל בו, זה השלב של שינוי המחשבה. בשביל לשנות את המחשבה, כל מה שאני צריכה לעשות זה לבחור משהו חדש, להתמקד בו. כי אני לא יכולה להגיד למוח שלי, אל תחשוב על החרדה, אל תחשוב על אובססיה, אל תחפש בעיות. למה? כי המוח, תת המודע, לא מבין את המילה לא, וזה משהו שחשוב לנו להבין. כי אם המוח לא מבין את המילה לא, וכל מה שאני אומרת לו זה, אל תחפש בעיות, או תפסיק לחשוב על בעיות, או תפסיק לחשוב על מה שמפריע לך, אז אנחנו ממשיכים לחפש בעיות, כי המוח לא מבין את המילה לא, אז המוח מחפש בעיות, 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 בעיות. ולכן אני לא אומרת למוח, תפסיק עם האובססיה. אני לא אומרת לבן אדם שסובל מחרדות, די כבר, די עם החרדה, די, תפסיק עם זה. אלא אני אומרת לו,
במה היית רוצה להתמקד אחרת? מהו החלום שלך? במה כן היית רוצה להצליח? מה כן היה בא לך שיקרה? ואז אני סוג של מפתחת אובססיה כלפי חלום, כלפי מטרה, כלפי מטרה שהיא חיובית. ורק ככה יש לי סיכוי אמיתי כדי להגיע למצב שבן אדם סוג של נהיה אובססיבי כלפי החלומות שלו. וכשבן אדם אובססיבי כלפי החלומות שלו, הוא יכול ללכת ולהגשים אותם. אבל אם בן אדם הוא אובססיבי כלפי חרדות, אז החרדה לא תסתיים לעולם. המטרה שלי זה לעזור לבן אדם לשנות את החשיבה. אם עדיין קשה לנו לשלוט במחשבה, לתפוס את זה ולשנות את זה, אני מאוד ממליצה לתרגל מדיטציה. מדיטציה זה כלי מאוד מאוד עוצמתי, שאפילו דקה אחת ביום של תרגול, תעזור לנו להגיע למצב של רוגע, שיפור, אוקיי? שיפור ברוגע, שיפור בתחושה ביום יום, וגם זה יעזור לנו להיכנס לאיזשהו שקט מחשבתי, שנוכל לזהות את החרדה ולהפוך אותה לחלום. ואגב, זה בדיוק מה שעשינו עם אותו מתאמן, והוא באמת התחיל להגשים את החלומות שלו, והוא באמת הצליח להגשים את המטרות שלו. אז אם הייתם רוצים לעבור תהליך של העצמה אישית ביחד איתנו, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם לשיחת היכרות, לתהליך NLP, זה שיחה שהיא לגמרי ללא עלות, זה שיחה שבה אנחנו נעלה אתכם בזום, אחד על אחד, נעשה פגישה ונבין מה בדיוק תוקע אתכם, מה מפריע לכם ומה הם הנקודות שצריך לעבוד עליהם כדי לצאת מהמצב, נגשים את המטרה שלכם, נבין מה אתם רוצים להשיג מהתהליך, ואנחנו נעשה תהליך עבודה מסודר ביחד. אם יש לכם עוד שאלות ודברים שהייתם רוצים לענות, מקרים מהקליניקה שהיה מעניין אתכם לשמוע, או דברים שאתם מתמודדים איתם באופן אישי והייתם רוצים לדעת איך אנחנו עוזרים למתאמנים שלנו להתמודד איתם, אז יש לכם פה פלטפורמה חדשה בערוץ היוטיוב שאתם יכולים להשאיר את התגובה שלכם למטה בתגובות של הסרטון הזה ולרשום מה הייתם רוצים שאני אדבר עליו בסרטון הבא, מבחינת קשיים, מבחינת בעיות, מבחינת מקרים אמיתיים, סיפורים אמיתיים של אנשים אמיתיים מהקליניקה, ואנחנו נגיד לכם איך גם אנחנו הצלחנו לפתור לאותו הבן אדם בדיוק את אותו הבעיה, כי יכול להיות שגם אתם מתמודדים עם אותה הבעיה. אז תשאיר את התגובה שלך כבר עכשיו, אם יש לך שאלות נוספות, ואם היית רוצה לעבור תהליך העצמה אישית ביחד איתנו, תשאיר את הפרטים שלך בתגובה הראשונה, ממש בתיאור של הסרטון. אז אני מאוד נהניתי, אנחנו נתראה בשבוע הבא. יאללה ביי.